יש לי כל כך המון דברים להגיד, ואני לא יודע מאיפה להתחיל אפילו. תאמינו לי, אני לא יודע מאיפה להתחיל, אבל להתחיל בזה שהעולם יכול להיות הרבה יותר יפה ממה שהוא עכשיו, אבל אנחנו לא מספיק חזקים. האנושות לא מספיק חזקה בשביל לתת לאור לזרוע. מי שהורס את העולם, מי שהורס את הפלנטה הזאת, זה בני אדם, במו ידם. כי השם יתברך ברא את העולם בשבילנו. הוא ברא אותו בקפידה, ממש. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו, וככה ברא את כל היסודות, ואז בסוף ברא את אדם, ואחר כך כמובן התחשב באדם וברא את חווה וכך. תראו, העולם הזה גם יכול להיות גן עדן, אבל אנחנו לא מסתכלים רחוק. העולם הזה הוא עולם של גשמיות וגם רוחניות. השאלה מה אנחנו בוחרים להסתכל.